בכבוד הרב שמואל. כן, יש בעניין הזה של תלמידי רבי עקיבא, 24,000 תלמידי רבי עקיבא שמתו בימים הללו, יש הרבה ששואלים, על עצם העניין הזה, למה מתו 24,000 תלמידי רבי עקיבא. אז אנחנו יודעים מה שכתוב בגמרא, שלא נהגו כבוד זה בזה, אבל כל אחד שואל את עצמו, מה העניין הזה של לא נהגו כבוד זה בזה? וכי רק מאז בריאת העולם, עד תלמידי רבי עקיבא, כולם נהגו כבוד זה בזה. כל התלמידים וחבריהם, התלמידים, הרבנים שלהם, כולם נהגו כבוד זה בזה. בדיוק הגיע דורו של רבי עקיבא, לא נהגו כבוד זה בזה. איך יעלה לדעת דבר כזה? יש בזה הרבה תשובות. נראה איזה נקודה אחת, מה שמביאים, כתוב הגמרא אומרת... זה הארי אמר, הוא אמר לתלמידים, הארי הקדוש, הוא למד אצל רבי עקיבא, הוא אמר להם, אתם רואים את האהבה שלי, עכשיו פתאום שמעתי את זה הרב, הוא אמר, זה מאבק של רבי עקיבא. ככה אמר הארי הקדוש. אבק. כן. אז זה לראות ודאי את הגדלות שלהם. על כל פנים, אז מה באמת העניין של תלמידי רבי עקיבא? למה הם מתו בזמן הזה בגלל שלא נהגו כבוד? אז כתוב הגמרא אומרת, במסכת בבא קמא, על שמעון העמסוני. שמעון העמסוני, אומרת הגמרא, הוא היה דורש כל עתין שבתורה. כל מקום שנאמר בתורה עת, זה בא לרבות משהו. כמו שאנחנו יודעים כולם, מה שכתוב, כבד את אביך ואת אמך, זה בא להרבות את אחיו ואחיותיו הגדולים. כל מקום שכתוב את, זה בא לרבות. כתוב שאדם שטובל במקווה, צריך שיכנס כל השיער, אם יש לו שיער ארוך, צריך שיכנס כל השיער גם כן לתוך המים, ורק ככה הטבילה עולה לו. אבל אם לא נכנס השיער, לא עולה לו הטבילה. מאיפה יודעים את זה? כתוב ורחץ את בשרו במים. כתוב ורחץ את בשרו. אומרת הגמרא מילה עת, בא לרבות גם דבר עטפל לבשר. דבר שזה לא חלק מהגוף, זה הכוונה לשיער. אז כל מקום שכתוב עת, זה בא לרבות, בא להוסיף משהו. אז אומרת הגמרא ששמעון העמסוני הגיע לפסוק בתורה, שכתוב עת, השם אלוקיך תירא, כתוב עת. אומרת הגמרא, פירש, פירושו של דבר אמר, אין לי מה לרבות במילה עת, השם אלוקיך תירא, אני יודע שצריך להיות ירא, רק מהקדוש ברוך הוא. אז אמר, כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, ככה קבל שכר על הפרישה. אומר, כנראה טעיתי בכל מה שדרשתי דרשות. אז המשיך על הרבי שמעון העמסוני ללמוד, אבל לא דרש את הדרשות האלה של עת. אומרת הגמרא, עד שבא רבי עקיבא ולימד את השם אלוקיך תירא, לרבות תלמידי חכמים. המילה עת, ממי עוד צריך להיות אדם ירא? מתלמידי חכמים. כמו שכתוב התנא באבות אומר, יהי מורה רבך, כמורה שמיים. אדם צריך להיות ירא מרבו כמו שהוא ירא מהקדוש, ברוך הוא. זה בעצם מה שרבי עקיבא חידש. אותו רבי עקיבא הזה שחידש מה זה משמעות של תלמיד חכם, שצריך להיות ירא ממנו למרות המרחק האדיר שיש בין בני אדם, אפילו תלמידי חכמים, לבין בורא עולם. בכל זאת רואים כאן איזו השוואה, איזו הקבלה בין התלמידי חכמים לבין הקדוש ברוך הוא. את הדברים הללו רבי עקיבא לימד לתלמידים שלו, שיש משמעות עצומה וכוח גדול לתלמיד חכם, למי שיושב ועוסק בתורה. אומרת הגמרא מסכת פסחים על רבי עקיבא, שהוא אמר, כשהייתי עם הארץ אמרתי, מי ייתן לי תלמיד חכם ואנשכנו כחמו. זה היה כשרבי עקיבא היה עם הארץ ב-40 שנותיו הראשונות. אמר, מי ייתן לי תלמיד חכם ואנשכנו כחמו. אומרת הגמרא, אמרו לו תלמידיו, רבי, אמור ככלב, למה אתה אומר שמישהו תלמיד חכם, אתה רוצה לנשוך אותו כמו חמור, למה לא כמו כלב? אמר להם, זה נושך ושובר עצם, וזה נושך ואינו שובר עצם. אומר להם רבי עקיבא, עד כדי כך הייתה לי שנאה לתלמידי חכמים, כשהייתי עם הארץ, שרציתי שיביאו לי תלמיד חכם ואני נשוך אותו כמו חמור. מה החמור עושה? חמור שנושך הוא גם שובר עצמות. זאת אומרת, מרסק לגמרי. הכלב הוא נושך, אבל הוא לא מרסק את העצם. אומר רבי עקיבא, עד כדי כך הייתה לי השנאה לתלמידי חכמים, שרציתי מה שנקרא לרסק אותם. אחר כך שרבי עקיבא עכשיו, אותו רבי עקיבא הזה,
בא ואומר לך, את השם אלוקיך תירא לרבות תלמידי חכמים. רבי עקיבא בעצם מבין מה זה כוח של תלמיד חכם, מה זה כוח של תורה. אז מהקצה לקצה. מי לנשוך אותו כמו חמור לרסק אותו, אומר רבי עקיבא, אתה צריך לכבד אותו ולהיות ירא ממנו כמו הקדוש ברוך הוא. מורה רבך כמורה שמיים. אומרת הגמרא שמביאה שמות כמה דברים. הגמרא אומרת מישהו עם הארץ. מישהו עם הארץ מותר לנוכרו ביום הכיפורים שחל להיות בשבת. לנחור אותו, אומרת הגמרא, לקרוע אותו מהגב שלו. כך מביאה הגמרא שם בהמשך. לקוראו כדג, אומרת הגמרא, ומגבו. אז אמרו לו, כתוב שזה רבי אלעזר אמר להם, שעם הארץ מותר לנוכרו. אמרו לו תלמידיו, למה אתה אומר לנוכרו? תגיד לשוחתו. נוכרה בצורה של כבוד. ככה לעשות לעם הארץ, לנחור אותו. נחירה. לא בצורה של שחיטה, אמר להם, זה טעון ברכה וזה אין טעון ברכה. כשאתה שוחט בהמה, אתה מברך עליה, על מצוות שחיטה, על השחיטה, ופה מישהו עם הארץ, אתה לא מברך עליו שום ברכה. צריך, עד כדי כך, צריך לשנוא את עמי הארצות. הגמרא אומרת שעם הארץ, עם הארץ הוא לא הולך לפי דרכי התורה, לא לומד את התורה הקדושה, אז אסור להתחבר אליו, כי הגמרא אומרת, נאמר, כי הוא חייך, כי היא חייך ואורך ימיך, אז הוא לא חס על עצמו, לא דואג לחיים שלו, ללמוד תורה ולחיות, כי התורה הקדושה זו, היא זו שנותנת לאדם חיים בעולם הזה, אז אומרת הגמרא, יש פחד לעמוד על ידו, על יד עם הארץ, שלא יהרוג אותך, כי אם על החיים שלו הוא לא דואג, אז ודאי שלא ידאג לחיים שלך. הגמרא שאומרת עוד כמה דברים קשים מאוד, מי שרוצה, יסתכל שם בגמרא בפסחים, עם תתם ודבט, כמה דברים קשים על עם הארץ. על כל פנים, השורים שרבי עקיבא שהשתנה מהקצה לקצה, ופתאום גילה מה זה כוח של התורה הקדושה, מה זה כוח של תלמיד חכם, וזה מה שהוא העניק לתלמידים שלו. ברגע שזה מה שהוא העניק לתלמידים שלו, התביעה על תלמידים כאלה, שגדלו בתוך בית מדרש כזה, שרבי עקיבא מחנך, בתוך הבית המדרש מחנך לדברים כאלה, שמה? שלדעת איך לכבד תלמיד חכם, שיהיה מורה רבך כמורה שמיים, ואף על פי כן, אין אצלהם את ההתנהגות הזו. הם לא הפנימו את המסר שרבי עקיבא מלמד אותם. ודאי שגם במשך כל הדורות כולם ידעו שצריך לכבד תלמידי חכמים, וידעו שתלמיד חכם מעלתו גדולה מאוד, גם בבית מדרשו של שמעון העמסוני, וכל התנאים והמורים כיבדו תלמידי חכמים. אבל כשהם שומעים בתוך הבית המדרש הזה, שומעים את הקיצוניות, מה שהיה רבי עקיבא בהתחלה, ומה שעכשיו הוא אומר, ואף על פי כן נשארים בדרך שלהם, התביעה עליהם היא תביעה יותר גדולה, התביעה יותר עצומה. לכן אומרת הגמרא, שנענשו כל כך בעונש חמור, וזה רק מה שאנחנו צריכים ללמוד, כמה צריך לייקר ולכבד את תלמידי החכמים, את לומדי התורה, שהזכות שלהם, הלימוד תורה שלהם, ודאי מגן ומציל את כל העולם כולו. אמן. חזק וברוך.